Lone Charlie, Stein de Goudot, חזק מדי. כדור של נופל עדיין של פרגו. פרקינס עכשיו עד הסוף, קטנה לליאור אליהו, עכשיו לפרגו. דיוויד מסמן לפרגו, רנפורד. פריצון, איזה עכשיו עם לון צ'ארלי, חסם מצוין כמו על ידי ליאור אליהו, כדור מסמן לשופט. אליהו עד הסוף, ונכנס. פרגו, הוציא אותו לפרקינס. גיטסון, שש לזרוק. קשה עם הכדור, סופו עכשיו, אייסון, תנועה של סופוקליס פורטניטיס. הציל שם את איצון שפשוט נתקע עם הכדור. כן, אבל זה גם איצון, אתה יודע, מחכה יפה למהלך שהתממש, איזה לא היה בכלל באזור של הכדור, הוא היה תקוע שם בצד, מוניה הוא ממש לא הבן אדם שיעצור את סופו. איפה יוצא? ניסיון מרחוק, הכדור הזה, איזה עודף אותו, אבל איצון ראשון אליו, יש לו את בלו. איצון עכשיו נכנס על כל ההגנה, מוציא את זה לפרגו עם השלשה והכדור שלו. ג'רמי פרגו. סופו מקבל את זה. מה שסופו רוצה. אין באמת הרבה שחקנים שיכולים לעצור אותו במצבים האלה. כן, ואם יש שחקן באירופה שיכול להתמודד איתו, זה בנג'מין אזט, הוא דוחף אותו חזק צד אחד, הולך צד שני. אם אתה לא מנחש את התנועה של ספורצניטיס, אתה תקבל ממנו סעד. רוב... 12 נקודות. איצון. סופו. פרגו, חזרה לסופו, עם הדן גדל, הראש של לון צ'ארלי. 13 נקודות הערב ליוונים. של הקבוצה הוא מרגיש שאולי עכשיו אפשר לחזור לעניינים. הנה פרגו, לוקח את לנפורד. נתקע שם, מכניס אותו עכשיו לריצ'רד הנדריק שאומר לו תודה. פרגו, בלו, ניני ושפורציאניטיס. ניני עכשיו לוקח שלשה, שנכנסת לו, גיא, ניני. שוב שלשות במאני טיים של מכבי צריכה... 59-57 מכבי, לאו פרגו עכשיו מול ראול לופז. איזה כדור! איזה כדור של פרגו, איך הוא ראה אותו?